נורא. צעדנו. מזל לא יעזור, אנחנו עדיין נמשיך לאהוב את הקבוצה. אין לנו ברירה. ועבר ללא תנאים. נתראה שבוע הבא. אלעד אלון, אוהד מכבי תל אביב, התכונן לדרבי הזה כאילו היה שחקן של הקבוצה. אנחנו תופסים אותו במודיעין, שם הוא גר ומשם הוא יוצא למשחקים. אלעד והחברים שלו בנו סוג של מקדש לכדורגל, שבו הם יכולים להיות עם עצמם ולהתמקד בדבר שמבחינתם הוא הכי חשוב בחיים. אני אמרתי לאשתי פעם אחת, ועוד שהכרנו, אנחנו הרבה זמן ביחד, שמשפחה אפשר להחליף, וחברים אפשר להחליף, וחברה גם אפשר להתנתק, וגם אישה אפשר הכל, אבל יש דבר אחד, שזה אהבה ללא תנאים. זה הקבוצה. אמרתי לה, הייתי פנייך וגם תהיה אחריי. אלעד בן 27, חי, אוכל ונושם מכבי תל אביב. מאז שהוא זוכר את עצמו, הוא עם הצהוב של מכבי. בכל מקום, בכל מצב. כל משחק, גם זה בית, גם זה חוץ, גם אם אנחנו לא מצליחים ללכת למשחק חוץ שזה רחוק או משהו, אנחנו יושבים כל פעם ומכירים לנו ככה נגילה, וככה מעבירים את הזמן, ככה נרגעים, מוצאים את כל מה שמרגישים מחוץ ללב ולבטן החוצה, ובאים נקיים כאילו לצדיון, בלי הרבה דברים כאילו בבטן. כל דבר רוצינו, כל אנחנו כבר נרגעים, כל בסדר. זה גם חלק מהבריחה שלנו קצת ככה מחיי היום-יום. את המתח לפני היציאה למשחק פורקים במשחק בפלייסטיישן. אלעד לוקח את ארסנל האדומה, מחליף לה את התלבושת לצהוב. לא, אני מרגיש בבית עכשיו. מצב הזה, אני מרגיש בבית. הוא מפסיד לבוקה ג'וניורס. רואה, אתה מוצא אותי עם הריכוז, עם הגשם. אבל מה שמטריד אותו באמת, זה מה יהיה הערב. אנחנו כל פעם מגיעים למשחק, כל פעם קונים כרטיס, כל פעם יומיים לפני זה אנחנו לא מתפקדים, אני אישית בלימודים היום ככה חצי, הראש טיפו והלב במקום אחר. ואתה יודע שכל משחק שהם באים, באים נותנים לך את ה-1-0 הזה, נגיחה, מצב נייח, טועמה, דאגס דה סילבה, כל אלה. ואופה, כל דרבי זה אותו דבר. אלעד עוד לא יודע כמה הוא צודק, אבל בינתיים הוא כבר בתוך האוטו בדרך לבלומפילד. ראה עשה התרגשות, הנה עכשיו אני חוצה פה את היציאה מהעיר. כבר אני מתחיל כבר רעידות ברגליים, רעידות בידיים, בלב שלי, הלב שלי לא פה. פה התרגשות עוד איכשהו בסדר, אני שומר אותה קצת בבטן, אבל כשמגיעים כבר ללגרדיה, בכלל לאזור של גלופינג, לקיבוץ גלויות, כבר אני מתחיל כבר, אני כבר לא חושב. עוד 40 דקות עוברות והם כבר במגרש. המשחק יצא לדרך ומכבי עם ההזדמנות הראשונה. לא! לא! מה? מה אתה שורף? מה? באמת? ואז בדקה 41 מגיעה ההזדמנות הגדולה של מכבי. פנדל לזכות הצהובים. לא! פנדל! פנדל! יש! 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 חצי שני יוצא לדרך ומכבי ממשיכה לחפש את השער במשחק. דקה 79, הפועל מקבל את פנדל. אם יש עולם שבשמיים הכדור אף למעלה, זה. עוד כמה דקות עוברות וזה נגמר. מכבי מסיימת את הדרבי בהפסד. לאלעד, זה ייקח כמה ימים להתאושש. לפעמים גם התקווה נגמרת מתישהו. היום, דקה 94 כבר, אחרי תוספת זמן. נגמר המשחק. לא נורא. צעדנו, שום דבר לא עבד היום. הכל היה לרעתנו, גם אדום, שתי אדומים, סליחה. גם פנדל שהחמצנו, גם פנדל שנתנו, שקיבלנו. אבל תהיו בטוחים שכבר במשחק מול בני יהודה,
תראו אותו ואת החברים ביציעים ממשיכים לעודד את מכבי.